ביניהם איפשהו, אני כרגע לא יכול לזהות את זה מפה, קשה לי, נמצא מקום שנקרא ביתניה עילית. כי אנחנו עומדים עכשיו מול ביתניה תחתית. עכשיו, ביתניה תחתית התחילה כביתניה, היא לא הייתה תחתית עד שלא בנו את העילית. היא הייתה ביתניה. היה פה, באזור הזה היה איזשהו כפר, היה ג'וני, מהצד השני של הירדן, זה המיקום של דגניה ב' פחות או יותר. יכול להיות שאפילו נראה את זה באיזשהו שלב מצד שמאל שלנו תוך כדי הליכה. ולמעשה המתיישבים הראשונים של דגניה וכל מיני יישובים שישבו, ישבו קודם כל, הייתה פה חווה. הייתה פה חווה, היו פה יותר מבנים. המבנה שאנחנו רואים הוא מבנה שהוא טיפה יותר מאוחר, הוא לא מהמבנים הראשונים. הוא כבר נבנה כבית ביטחון. כשמתחילות כל הצרות עם הערבים, תמיד היו צרות, אבל הצרות הולכות וגוברות אחרי מלחמת העולם הראשונה ובכלל. אז זה חלק מהביטחון. היום בתוך המקום הזה, אל תשאלו אותי את תשלומים, למי משלמים, של מי זה וכו'. יושב פה בחור בשם אורי שרת, מדגניה. הוא בעצם נכד של אח של משה שרת. האח של משה שרת היה חבר דגניה, הוא הנכד שלו. הוא מפעיל פה אתר שנקרא מרכבות הירדן. על סוסים, עגלות, הוא מחלק שירונים, והוא לוקח חבר'ה, תיירים, פנים, חוץ, הוא מגיע שם לנחל יבניאל, עושה שם מטה, פשוט אני מכיר אותו כי יצא לי כבר לעשות את זה, וחוזר חזר, אבל היה פה אירוע מאוד נחמד, יכול להיות שכבר, שוב, במסגרת שכבר סיפרתי אולי, הוא יום אחד הגיע אליו משפחה מבני ברק ששעתה במלון בטבריה. והוא יוצא והם שרים ונחמד להם וזה, ושם על הדרך למעלה הם עוברים ליד קבר שכתוב קברו של שמעון הצדיק שעבד וזה, ופה ושם. הוא שם ליד על הכתף, קופץ. זה פה בתוך התמרים של כנרת. כן, זה פה איפשהו על הדרך מעלינו, ואורי מנסה לעצור אותו ולא מצליח, אי אפשר, הוא היה כבר סחוף כולו, נסחף לגמרי. והוא מגסה ואומר לו, עכשיו תגיד לי מה רצית להגיד. הוא אומר, סליחה, אבל התפללת על קברו של סוס. אז הם כותבים פה, להם, הם כותבים כל מיני שמות, אבל צריך להיזהר עם, עם הדברים האלה. זהו, לא, לא בובה. בובה זו הפרידה. ופה יש קברו של שמעון הצדיק, שזה סוס. יש פה את הבדל, אנחנו צריכים, חייבים להבין. חייבים התפללנו שם, לא? מה, עכשיו בנית יפה על הזיכרון שלנו. פה זה אני מכיר משם. מבובה? מבובה, מבובה כבר סיפרת. מבובה, אני לא רוצה תיקה אחת כבר פה. אתה רואה, משהו כל טימוס. הוא שרבב את הסיפור. מבובה, כן. מבובה, זה יותר מדי אשכנדי. סוף עולים בבובה. איזה שמיימה? להסתכל שם. עכשיו, הוא אלן מאסק. אבל זה הענן שמגיע אותה. עוד לא עלה. שם בית מלון. אחרי שאתה עולה, שיהיה לך איפה להיות. אוקיי, חברה, בואו נתקדם. יאללה, תגיד את הסטארט-אפ בשתי דקות. בואו נתחיל עם תורן. תקשר על ידי כל הזמן, שאני אצור.